יבוא מס דף ל"א, אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. אחרי שאנחנו יודעים יסוד, שצרת ערווה פטורה מן היבום. אומרת המשנה, וכולן שהיו בהן קידושין, או גירושין בספק. זאת אומרת, לא בטוח שה... ערווה הזאת הייתה באמת נשואה כאן בבית אז הרי אילו הצרות חולצות ולא מתייבמות הן לא יכולות להתייבם כי אולי הערווה התקדשה ואז היא פותרת את צרתה אבל אולי לא לכן היא צריכה חליצה וכך גם בספי גירושין אם היא התגרשה צרתה צריכה איבום אם לא היא לא יכולה להתייבם לכן חולצת מספק אומרת המשנה כיצד ספק קידושין? זרק לקידושין ספק קרוב לו, לא, ספק קרוב לה. מדובר שהם היו באיזה סמטה, שהארבע אמות של אדם קונות לו שם, והוא זרק לקידושין. אם זה היה בתוך הארבע אמות שלה, היא קנתה את הקידושין. אם בתוך הארבע אמות שלו, היא לא קנתה. אם זה היה ספק, אז זה נקרא ספק קידושין. ספק גירושין. אם הוא כתב לגט, כתב בכתב ידו ואין עליו עדים, או במקרה שיש עליו עדים ואין בו זמן, אין לו תאריך, או מקרה שלישי יש בו זמן ואין בו אלא יד אחד, שלושת המקרים האלה זהו ספק גירושין. ורש"י מדגיש שבשלושת המקרים האלה הגט פסול, אבל אם היא התחתנה עם זה, אבל שלה מהבעל הבא יהיה כשר. זאת אומרת שמעיקר הדין הגט הזה כשר. הוא רק פסול לכתחילה. לכן מעיקר הדין צרתה יכולה הייתה להתייבם אבל כיוון שהוא רק לכתחילה אומרים לה לחלוץ ולא להתייבם עד כאן המשנה אומרת הגמרא ואילו בגירושין לא מובא המקרה של ספק קרוב לו לא, ספק קרוב לה לא, לא קטני המשנה לא הביאה את המקרה הזה למה? מה איתה אמר? אמר רבא, אישה זו כל עוד שהיא הייתה נשואה אז צרתה בחזקת היתר לשוק עומדת, היא צרת ערווה? עכשיו הוא מספק שאתה אומר אולי הערווה התגרשה, אתה בא לאוסרה? <coughs> אל תאסר לה מספק, תשאיר אותה לחזקה. אמר לו הבא יהיה יחי בקידושן, בקידושין נמי נימה את החזקה הזאת, נגיד אישה זו. צרת הערווה בחזקת היתר ליבם עומדת ומספק של קידושין אתה בא לאוסרה, אל תעשרה לה מספק. עונה הגמרא, אתם מקידושין לחומרה. אני מחמיר, ואומר, אני מחמיר שהיא לא תתייבם אלא תחלוץ. ואתה מרא, היי חומרה, דעתי לידי כולה, אולם הזימנינדה הזילוהו ומקדש לה לאחותה קידושי ודאי. אם אתה מעמיד את הקרובה הזאת בעמדה כזאת שהיא תגרום לצרתה רק לחלוץ ולא להתייאבם אז יש... אנשים יגידו שהקידושין שלה היו קידושין גמורים אז עכשיו יבוא מישהו ויקדש את אחותה קידושין ודאי מה יגידו לו? לא קידשת כלום, זה לא תפס והנה מזימנין דעתה הבן אדם אחר ומקדש לה לדידה את אותה קרובה קידושי ודאי וכיוון שאתה פה החמרת ואמרת דעשר למר לצרה לעיבור מהמר לכ... לכמה קידושין שהקידושין שה... הוא קידש בפעם הראשונה את הערווה הזאת עם קידושין שחלים. הוא נבטרה עליו קידושין. אז יוצא שזה חומרה שמביאה לידי ידי כולם. עונה גמרא, אני לא פוחד. למה? כיוון וכל מצרכת חליצה, אתה אומר לצרתה שהיא לא פטורה לגמרי. היא צריכה חליצה. אה, אז מיידא יעדא וחומרה בהלמה הוא כי אם באמת היא הייתה מקודשת, צרתה הייתה פטורה לגמרי. טוב, אומרת הגמרא, אותו רעיון אתה גם יכול להגיד בגירושין, יוכי גירושין, נמי נמליטנה. תגיד, למרות שיש חזקה שהיא בחזקת היתר לשוק, תחמיר, תצריך אותה חליצה, ולי צריך לך חליצה. ומיידא יאללה, וחומרה בעלמאו. אנשים ידעו שזה רק חומרה. כיוון שאתה לא מאפשר לה להתייבם אומרת ההמרה לא, אני מפחד אם אתה תגיד לצרת הגרושה הזאת שהיא צריכה לחלוט לא אם אתה אומר חולצת אז יפ, יום אחד מישהו יטעה והיא גם תגיד יגיד לה להתייבם ואתה אומר חולצת מתייבמת אז הגמרה שואלת למה רק בגירושין? אוכל למה בקידושין אם אתה אומר שצרתה חולצת היא גם מתייבמת? אומרת, שם בקידושין לא אכפת לי ותתייבם ואין בכך כלום למה? כי בעיקר הדין החזקה כקיימה. והחזקה אומרת שהוא לא, שהקידושין לא היו קידושין כי האישה הזאת הצרה הייתה בחזקת היתר ליוון אז לכן גם אם היא תקראת תקלה ומישהו ייאבם לא נורא אבל בגירושין אם מישהו ייאבם זה יהיה נגד החזקה כי החזקה אומרת <coughs> שהצרה בחזקת היתר לשוק היינו שהיא אסורה דייבום נפל הבית עליו ועל בת אחיו. היה אדם שהתחתן עם בת אחיו והייתה לו עוד אישה. ויום אחד הם הלכו לאיזה בית, הבית נפל על שתיהם, על הבעל ועל אשתו. עליו ועל בת אחיו. ואין ידוע איזה מן מת ראשון. אם היא מתה ראשונה, אז בשעת המיטה, צרתה נפלה לבד לאיבום, היא לא צרת ערווה, היא חייבת באיבום. אבל אם הוא מת ראשון אז בזמן המיטה שלו היא הייתה צרת ערווה, היא פתורה. כתוב שם, צרתה חולצת ולא מתייבמת. שואל הבא יעמי, אוחנה מנה מאישה זו בחזקת היתר לשוקו מלט, ומספק אתה בא לאוסרה? אל תסרנה מספק. כמו שאמרת, בספק גירושין. וכי תהיה מאוחנה מלך חומרה? רק מחמירים ואומרים לחלוט. זה בעיה, חומרה דעתי לידי כולה הוא שאם אתה אומר חולצת, היא גם בסוף, בטעות, מתייבמת. אז למה לא גוזרים? עונה הגמרא, גירושין דשכיחי גזרו בו רבנן שגם לא תחלוץ אבל מפולת זה לא שכיחי לא גזרו בו רבנן זה תירוץ אחד, תירוץ שלי הנה מגירושין דקאי מערווה דקא מוכח בגירושין, זאת שהיא ספק התגרשה היא נמצא כאן היא נמצאת פה לפנינו ואתה אומר צרתה קומא צרכת לחליצה. אז מה אנשים יגידו? הם יבואו וייטו, יגידו אם היא צריכה חליצה סימן שקמו בי רבנן בגיתא דגיתא מעליהו רבנן ביררו והם יודעים בצורה ודאית שהגט של הקרובה הוא גט גמור ולכן הם הצריכו את החליצה אז אם כן הם גם יבואו לטעות ויום אחד גם ייבמו ועטו לעיבום אלה צרה אבל מפולת מה הם יגידו? מקמו קמו בי רבנן במפולת מה הם יגידו? מאיפה מה הרבנים הם נביאים? מאיפה הם יכולים לדעת מי מת ראשון? אז ודאי מה שהצריכו חליצה זה מספק מחומרה ואף אחד לא יבוא ליבם. שואלת הגמרא וגבי גירושין מי לאותנען? ואותנן יש לנו משנה מפרשת בגיטין. הייתה עומדת ברשות הרבים וזרקו לזרק לה את הגט. קרוב לה בתוך הארבע אמות שלה מגורשת. קרוב לו לא, אינה מגורשת. מחצה על מחצה. מגורשת ואינה מגורשת. ככה פרווה. ומה אמרינן? למה הלכתה? דהי כהנו אסורה להיא. ספק גרושה. והיא ערווה היא, והוא עומד בלי ילדים, צרתה באי חליצה. מצריכים חליצה. ולא מפחדים ואומרים ולא אומרים לי אתה אומר חולצת מתייבמת. אומרת הגמרא זה לא דומה למקרה שלנו. למה הועית מרא לא רבה ורבי יוסף דמרי תרווה היו הכה בשתי קטעי דימה זקינה? זה לא סתם ספק. יש כת אחת שאומרת קרוב לה, ואחת אומרת קרוב לא. מקרה כזה הבלי ספיקא לא, נאורייתא. ולכן לא הולכים אחר החזקה. אבל מתניתין דאוכי בכת אחת, שעד אחד אומר קרוב לו, לא, עד אחד אומר קרוב לה. לא. כאן יש ללכת אחר החזקה. דא ולעשפייקי לרבונו. שאתה אומר, מאיפה אתה יודע את זה? וממה ידע מתניתין דאוכי בכת אחת? אומרת הגמרא, דומי הדי קידושין. מה קידושין מדובר בכת אחת? אף גירושין שהיו אמורים להיות כתובים. אם הם היו כתובים, מדובר בקת אחת. וכיוון שבקת אחת הולכים אחר החזקה, זה לא כתוב. "שת אמרה גופה היו ממה ידע בקת אחת. דילמה בבית קטעי עדין". עונה הגמרא היא בבית קטעי עדין, ויש פה שני עדין שאומרים שהיא לא מקודשת, אז תתייבם, ואין בכך כלום. לא אכפת לנו. מה אתה אומר דבר כזה? הרי קיים עדים אחרים וכה אמרי קרוב לה, זאת אומרת שה... ערווה מקודשת, ואת אמרת תתייבם ואין בכך כלום? ועוד עכשיו הגמרא שואלת על כל החילוק הזה שחילקנו בין כת אחת לשתי כיתות. בשתי כיתה ידעים מספיקה פייקא עוני. כי מדאורייתא אמרינן וכי תרי לבעד אתרי ואישה הוק מהחזוקו. איפה ראינו את זה? מי דהאוה הנכסה דברשתיה. היה אדם אחד שהוא היה לפעמים שוטה ולפעמים בדעתו דברשתיה זבין נכסה, עטו ביתרי ואמרי כשהוא חלים זבין כשהוא היה בריא והמכר מכר ועטו ביתרי ואמרו לא כשהוא שותה זבין ואמר רבה שיהו כיתרי לבעדתרי וערא תישאר רוקמה בחזקת ברשתיה, חזקת עמורי קאמי אז גם בתרי ותרי הולכים אחר החזקה אז אם כן חוזרת השאלה למה המשנה שלנו לא מביאה מקרה של ספק <סע> גירושין זרק לגירושין ספק קרוב, לו, לא ספק קרוב לה. לא. כמו שבמשנה בגיטין כתוב שמפורש במקרה כזה חולצת ולא מתייבמת. אלא אמר אביי יגיד עליו רעו. תנא בקידושין כתב את המקרה הזה, והוא הדין גם כן לגירושין. תנא בגירושין את המקרים שכתב בכתב ידו, והוא הדין לקידושין, אם הוא יכתוב לה שטר קידושין בכתב ידו. בלי עדים ובלי תאריך, זה גם יהיה קשה רק בדיעבד. אמר לו אביי, יגיד עליו ראו, מהו זהו דקטני. למה כתוב במשנה? זהו ספק קידושין. לכן אמר אביי, אלא אמר לו כל שיש בקידושין, היינו המקרה שספק קרוב לא ספק קרוב לו, יש גם בגירושין, זה אתה צודק. אבל יש בגירושין מה שאין בקידושין. בקידושין אין דין של זמן ואין דין של עדים, כתב ידו מספיק. וזהו דגירושין לאו דווקא, אין אלא משום דתנא ורישא, זהו בקידושין, תנא נא מזהו בגירושין. וזהו דקידושין למיעוט אמהי, למיעוט הזמן דליקה בקידושין. לא תקנו משטר שקידושין תאריך. ומפני מה לא תקנו זמן בקידושין? אה, ליכלמנדה אמר שהסיבה שכותבים תאריך בגט זה משום פירה שברגע שהוא כתב כבר גט, היינו שהוא תכנן לגרש אותה, כבר מפסיק לאכול פירות. אז קידושין אין טעם לכתוב תאריך כי ארוסה לית לפירה. אדם שירס אישה הוא עוד לא אוכל פירות של הקרקעות שלה. כי הסיבה שהבעל אוכל פירות זה תמורת זה שהוא מתחייב לפדות אותה אם היא תלך לשבי. וזה רק מזמן הנישואין. לא מזמן האירוסין. טוב, אלא למאן דאמר משום בת אחותו, לפי הדעה שהסיבה שכתבו זמן בגט, כי לפעמים הוא יהיה נשוי לבת אחותו, והיא תזנה תחתיו, והיא רוצה לחפות עליה. אז הוא יותן לה גט בלי תאריך כדי שהיא תוכל לטעון שהיא כבר מגורשת. לכן תקנו שיהיה תאריך בגט. אז אם ככה ליטקין זמן גם כן בקידושין. כדי שהוא לא יבוא ויגיד שקידושין היו אחרי שהיא זינתה. עונה הגמרא משום דאי כדי מקדש בכספא ואי כדי מקדש בשטר, הלא תקון רבנן זמן. אבל בגט זה רק בשטר. אמר לו רבה חברי לרב יוסף לרבה שיבוא העבדה, עבד שיוצא לחירות, או שקונים עבד, דאי כדי קמני בכספא ואי כמשטורת, ותקון רבנן זמן. מחלקת הגמרא ואומרת, אהתם בעבד רובה בשטורת. הכא. בקידושין רובה בכספא. קיבלתם מהם שום דלא אפשר. זה לא פתרון לכתוב תאריך בשטר הקידושין. למה? איך אל יביד, מה נעשה? אצל מי נניח את השטר קידושין? לינך גבי ידידה, אצל האישה? אם היא תזנה, מחכה לה היא תמחוק את התאריך, והיא תטען שהיא התקצרה יותר מאוחר. לינך גבי ידידה אצל הבעל, גם כן. זיבנין דבת אחותו היא, הוא מחפה עליה, והוא יסתיר את התאריך. לנחגה ביעדים זה גם לא טוב. מונא אידי זכירה אם הם זוכרים מתי היו הקידושים. לאיתו ליסוד שיבואו ויעידו. והיא לא? אנחנו לא רוצים שיהיה להם שטר ביד. זימנין דחזו מכתבה ואת מסעדה. זה לא טוב. אדם, עדות שאדם לא זוכר והוא מסתכל בכתב ואז הוא מעיד. אך המון נאמר מפיהם ולא מפי כתבה. לכן אין תיקון בזה שנכתוב זמן בשטר קידושין. עכשיו הגמרא יאחי בגירושין נמי. גם כן, נעימי אחי, אצל מי תניח את השטר? אם אצלה היא תמחוק את התאריך. אם עונה גמרא, האטאם להצלה דידה קאתי. השטר של הגט, זה בא להציל את האישה. שאם אחרי שהיא תתגרש, יבואו עדים שהיא זינתה, היא תוכל להוציא את הגט ולהגיד, הנה, תראו, כבר הייתי גרושה אז. לכן היא לא תמחוק את זה. אבל האחה, לא חובה דידה קאתי. לכן היא תמחוק את התאריך. עד כאן, דף ל"א.